השבוע הבא יהיה האחרון לפני שהכנסת יוצאת לפגרה של חודש. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט עם הסעיפים של המהפכה המשפטית שצפויים להתקדם בפרק הזמן שנותר, תמר. כן, תעלה. אז הכינוס הנוכחי של הכנסת יימשך עד ראשון בעוד שבוע וחצי, אבל כמובן הקואליציה נערכת לקידום מהלך משמעותי נוסף אחרי חוק הנבצרות כבר בשבוע הבא. מכל הדברים שכן, ואולי, וכוכבית, כי בכל זאת, בפוליטיקה הישראלית אף פעם אי אפשר לדעת, כן אפשר לומר שהשבוע הבא יוקדש לצעד הדרמטי של שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. למעשה שינוי השיטה, כי לפי חוק שיעלה להצבעה בשבוע הבא, הקואליציה תוכל לבחור לבדה לפחות שני שופטים לעליון, גם נשיא לעליון, ועל ידי כך להשפיע על מינויים נוספים. אז החוק הזה צפוי לעבור בקריאה שנייה ושלישית. זה כנראה לא יקרה ביום. ההערכה היא שההתחלה תהיה ככה ביום ראשון או שני, העברת החוק סופית תהיה באזור יום רביעי. חוק נוסף שקצת פחות קשור למהפכה המשפטית, אבל גם עורר לא מעט כותרות ושערות, הוא חוק יחמץ. בגרסה מרוככת שלו, יותר הצהרתית. החוק הזה גם צפוי לעלות לקריאה שנייה ושלישית, ולהפוך לחוק בשבוע הבא, לפני פסח. חוק סופר משמעותי במהלכי הקואליציה הוא כמובן חוק דרעי 2. אותו תיקון לחוק יסוד הממשלה, שיכשיר את מינוי אריה דרעי לשר על אף פסיקת בג"ץ. החוק הזה כבר עבר קריאה ראשונה, בקואליציה התחילו להכינו לקריאה שנייה ושלישית, כנראה המשיכו עם זה בשבוע הבא, אבל לא בטוח שיספיקו להעבירו כחוק עוד לפני הפגרה. אבל ממילא אחרי הפגרה, מתכננים לקדם את הנושא של "בג"ץ לא יוכל להתערב בחוקי יסוד", מה שיכול למנוע מבג"ץ להתערב גם בחוק דרעי. ועוד חוק שיחכה לקריאה ראשונה אחרי הפגרה הוא חוק המתנות או התרומות שנתניהו יוכל לקבל. לצידו ברשימת ההמתנה שורת חוקים נוספים ודרמטיים לא פחות.